שלום, וברוכות הבאות והשבות למפגש לחוסן טבעי. אני נועה פרידמן, והיום אנחנו נמשיך ואנחנו בהתמדה שלנו בלשבור את תקרת הזכוכית. כל הכבוד לכל אלה שמתמידות בעוד חלק שנשבר בתקרה הזאת, שמה שזה אומר מבחינתנו זה יש לנו איזשהו משהו, איזשהו מצב, איזושהי סיטואציה, אולי קונפליקט מסוים בחיים, שאו שזה תקוע, או שזה לא איפה שאנחנו רוצות. וכפי שאתם יודעות, מגיע לנו הטוב ביותר. אז אנחנו רוצות גם להגשים שיהיה לנו את הטוב ביותר בחיים. ויש דברים שמונעים, שחוסמים, אם זה אמונות, אם זה דברים האחרים שאנחנו מרגישות עלינו, אם זה פחדים, אם זה כל מיני הרגלים, הרבה דברים שם שיכולים ליצור לנו שם תקיעויות, ושלא ייפתח לנו מה שאנחנו רוצות. עכשיו, אנחנו בורות לעצמנו את המציאות. הבורא נתן לנו לגמרי את היכולת כאן, על ידי המחשבות, על ידי ההתמדה, על ידי הדמיון שלנו ועוד כל מיני כלים, להצליח ליצור לעצמנו את המציאות. כן, צריך סבלנות, כן, התמדה בדרך שלנו שאנחנו מאמינות, אבל זה לגמרי אפשרי. אז, היום אני רוצה שתכתבו לכם את כל מה שאתם מבקשות, או זה דברים שכבר עבדתם עליהם, או דברים חדשים שאתם רוצות שיקרו בחיים. זאת אומרת, אנחנו הולכות לחיובי עכשיו, לרשום את הדברים החיוביים, דברים שאתם מרגישות שזה תקוע, אוקיי? יש כאן איזו תקרה. אני לא מצליחה לעבור מעבר לתקרה הזאת, אבל אני רוצה להגיע לכאן, ללמעלה יותר. ממש לרשום לנו, ממש במשפט, את האידיאל, את מה שאני רוצה, ממש תעופו עם זה, אחי, בלי להיות כאילו כזה, בלי להצטנע שם, ממש. כל מה שאתם מבקשות שיקרה. ממש כל מה שעולה, פשוט לרשום. ועכשיו, ממש אינטואיטיבית, תיקחו את אחד מהנושאים שבחרתם שם, שרשמתם, וממש לבחור כזה, איזה היום אני ממש רוצה ריפוי בקלות, ב100% שם, מה אני מבקשת ומה אני גם מסכימה, שכבר יאללה, ישתחרר. אני מאוד מאוד רוצה את זה, כזה מה הכי בוער שם והכי עם הרצון, ממש תביאו אותו גם עכשיו. עבור מי שנכנסה, אנחנו רשמנו את כל הנושאים שאנחנו רוצות לשבור בהם תקרת הזכוכית, ובחרנו לנו נושא אחד מכל מה שהבאנו. ואחרי שבחרנו, עכשיו אנחנו קצת ניכנס פנימה עמוק יותר. אז מה שאנחנו עושות, אנחנו נעצום את העיניים. בואו כולנו נעצום את העיניים. רגע ניכנס לכאן, לעכשיו, שעה 12. היה לנו כבר את כל הבוקר. אנחנו
ניתן לעצמנו להיות נוכחות כאן. ניקח שאיפה לבטן התחתונה, נרחיב גם את בית החזה, את הריאות. נעצור רגע את הנשימה שלנו ונוציא מהפה עם רעש, עם קול. נכניס שוב שאיפה עמוקה. ממש נאפשר לעצמנו לתת לאוויר, לאנרגיות טובות להיכנס, ונשחרר כל מה שמטריד, שלא מועיל לריפוי שלנו עכשיו, לרגע הזה. ושוב, נכניס, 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 נחזיק ונשחרר. עוד פעם. ממש תיתנו מקום לנשימה, תכוונו את עצמכם רק לנשימה, ונשחרר. פעם אחרונה, נכניס. אם מחשבות מגיעות, תנו לזה לשוט כאילו זה ענן, לא להתאפס עליהן, ולשחרר. ועכשיו אנחנו נדמיין את הלב שלנו. יש בו כל מיני רגשות ודברים, ואנחנו הולכות להיכנס. נדמיין שאנחנו ממש נכנסות לתוך הלב. אפשר דרך הגרון, דרך האוזניים, כל אחת כזה שתמצא את הדרך היצירתית שלה להיכנס אל תוך הלב. והיא תשים את הכותרת של מה שהיא בחרה, ולשבור את תקרת הזכוכית, תשים את זה כזה מול העיניים שלה. ואז היא תשאל את עצמה, או כל אחת תשאל את עצמה, את הלב, מה מונע, מה חוסם, מה מפריע לי להגשים מה שאני מבקשת בקלות. כל מה שעולה, לרשום לכם. גם אם יש פתאום בעקבות זה שאנחנו מנסות להבין, לשמוע מה מונע מאיתנו להיות במקום שאנחנו מבקשות להיות, יכול להיות שיש דברים פיזיים עכשיו שאנחנו מרגישות, ובואו ניתן גם להם מקום. זאת אומרת, הם לא סתם עלו. שלום חנה. ומי שהגיע עכשיו, אנחנו בחרנו לנו מה אנחנו מבקשות לשבור, דבר חיובי שאנחנו רוצות שיקרה בחיים. נכנסנו ללב, בדקנו מה מונע מאיתנו בעצם שזה יתגשם ויקרה. אנחנו נותנות מקום לכל הרגשות, לכל המחשבות, אפילו הדברים הגופניים.
שואלו לנו תוך כדי. אנחנו אפילו לא נבחר משהו אחד. אנחנו נסמוך, אנחנו סומכות על האינטליגנציה הגדולה שבתת המודע שלנו, של היקום, שכל מה שמונע וחוסם ולא מאפשר לנו להגשים את מה שאנחנו מבקשות היום, שפשוט ישתחרר בקלות, ברגע. אנחנו לא צריכות את זה יותר. אז בואו עכשיו נתחבר גם כולנו כאן יחד, נשתה. נתופף על קווי הקרטה, נשפשף יחד את כפות הידיים, נעשה פה יד אחת על הבטן, שתי אצבעות, והפוך. ומלמעלה ללמטה נמשוך באוזניים, נשפשף מאחורי האוזניים. אני אבדוק שאנחנו כולנו כאן באיזון, בסנכרון. יופי. עכשיו אני גם מזכירה לנו שהריפוי כאן הוא עבור עצמנו, עבור מי שרשמנו, עבור כל אנשי, אנחנו מכוונות שזה עבור אנשי המשפחה שלנו, האהובים, הקרובים, הרחוקים, עבור כל העולם מבחינתנו, כדי שתהיה לנו אהבה ואחדות, וזה מביא את הריפוי הגדול והטוב ביותר. כשאנחנו רוצים גם לטובת אחרים, זה דומה מושך דומה. רוצים בטובתנו, והבריאה רוצה בטובתנו. אז לקחנו את מה שרצינו, שמנו את זה ככותרת, רשמנו ונכנסנו לעצמנו כדי להיות מודעות למה שמפריע ומונע ומה שאנחנו יכולות לדעת. ועכשיו אנחנו פשוט מבקשות שכל מה שמונע ומפריע וחוסם ולא מאפשר בעצם מה שאנחנו מבקשות לקרות, שפשוט ישתחרר. אז אנחנו נתחיל עכשיו עם ההיבט הראשון, עם האיבר הראשון, שמונע, חוסם, מפריע להגשים את מה שאנחנו מבקשות. אז בואו נתחיל. אני בודקת, אנחנו בצד ימין, לא, פלא גוף אמצעי, גם אנחנו בתחתון, עד 4, לא, עד 6, לא, האם זה 7, לא, 8, 9, אנחנו ברגליים, נכון, היכולת לזוז קדימה, להתקדם הלאה, עד 16, לא, עד 24, כן, עד 20, לא, עד 22, לא, 23, כן. קשרי הלימפה. בואו נדבר כדי ששתי הרגליים, כן. אז יש לנו את קשרי הלימפה ברגליים. ואנחנו נתופף בפנים הברכיים שלנו. בואו נבדוק אם זה יהיה תדר. לא. האם זה מחשבה? גם לא, אנחנו ברגשות. בדף 1, כן. הטור ג' לא. האם זה בטור ד'? גם לא, אנחנו בטור A. עד 16? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? כן. האם זה 5? 5? כן. אוקיי. יצרני. אוקיי, בואו נבדוק את היצרני הזה. זה כמו מה זה, כמו שזה, מה זה אומר? אוקיי. רגע. אוקיי, האם זה כמו שזה? לא. לא כמו שזה. זאת אומרת, זה כמו אני לא יצרן ומועיל. האם זה אנחנו מרגישות ככה? לא. האם זה מישהו אחר שחושב עלינו, שאנחנו מרגישות שהוא חושב עלינו? לא. האם זה המצב? המצב. אוקיי, המצב זה אומר מה שבחרנו שם, כן? מה שבחרנו הוא לא יצרני,
הוא לא, אם אנחנו הולכים לכיוון נגיד של להיות יוצר, להפעיל, להיות כזה זה מביא משהו טוב נגיד, בסדר? להועיל. אז בואו בפנים הברכיים, ממש כמו שיש לנו כאן, אז אנחנו עושות כאן, לא יצרני, בקשרי הלימפה ברגליים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. ככל שאנחנו יותר מכוונות, הריפוי נעשה חזק יותר. זה אומר שבעצם הנושא שנבחר, לא נעשים בו תהליכים, מהלכים, משהו שמזיז אותו, מניע אותו לקיום? יכול להיות גם זה. יכול להיות שאנחנו מרגישות שהוא לא מועיל, כאילו יופי, אני רוצה את זה אולי בשבילי, אני רוצה את זה, אבל זה לא באמת משהו שמועיל נגיד אפילו לעולם, יש לי שם ביקורת על זה אולי. זה יכול להיות במקום כזה, הוא לא מייצר שם דברים, באמת אולי דברים לא זזים שם, כל מיני דברים, כל אחת אני רוצה שהיא תיקח את זה לכיוון שלה, מה מדויק עבורה שם. ואני בודקת אם יש לנו עוד בקשרי הלימפה ברגליים, לא. האם אנחנו יורדות לעומק של האיבר הזה? גם לא. האם יש עוד איבר בהיבט הזה? לא. אנחנו נלך להיבט השני. אוקיי. בצד הימני, לא. פלג גוף אמצעי, גם לא. אנחנו בתחתון, עד 4, כן, עד 2, לא. 3, לא. אנחנו במערכת העיכול. בחלחולת, כן. אנחנו שם נתופף בין האצבע לאגודל. בסדר? כן. בצד הימני, כן, עד 10, לא, עד 15, לא. עד 17, לא, אם זה 18, לא, 19. לארג'. לארג' זה המקום של הפחד, נגיד, לקפוץ למים, להתחייב, הפחד לקחת סיכונים. אוקיי? אנחנו מוותרים על החלום הזה. האם זה שלנו? כן, בואו נבדוק מה כאן. הספציפי. בצד הימני, כן, עד 3, לא, אם זה 4, לא, 5, כן. הפחד לקחת סיכונים. אוקיי? בשביל להגיע למשהו ולעשות שינוי, יש איזשהו סיכון, אנחנו צריכים לעשות איזשהו משהו. יש שם את הפחד הזה לקחת את הסיכון. אז בואו כאן, בין האצבע לאגודל, לא משנה באיזו יד, הפחד לקחת סיכונים בחלחולת. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. שתי. האם יש עוד בחלחולת? לא. האם לרדת לעומק של זה? גם לא. אם יש עוד איבר בהיבט הזה? לא. אנחנו בהיבט השלישי. בצד הימני, כן. בכל הגוף? לא. אנחנו בעליון. עד 4, לא. עד 8, כן. עד 6, כן. 5, לא. 6. 6 זה מרכזי הבקרה במוח. יש לנו שם כל מיני, זה שאחראי על הדיבור, על פתרון בעיות, כאלה, בואו נבדוק. עד 6, כן. עד 2, לא. עד 4, לא. 5, לא. 6. תחושות מגע. ונתופף במרכז המצח. תדר, כן. בצד הימני, כן. עד 10, לא. עד 15, גם לא. עד 17, לא. 18, כן. impatient. מקום של רגזנות, עצבנות, צריך הכל ככה טו. אוקיי? או אין סבלנות. וזה בדרך כלל בא מפחד, ממקום שאנחנו לא רגועים ולא שלבים. בואו נבדוק אם זה שלנו. כן. צד הימני, לא. עד 4, לא. 5, לא. 6. התנהגות של מפקד מול חיילים. אוקיי? כזה מין, ככה דברים צריכים להיות, בצורה כזאת. זה יכול להיות שזה כלפי המצב עצמו, כלפי האחרים, כלפי עצמנו גם, אוקיי? יכול להיות שאנחנו מתנהגות עם עצמנו בצורה כזאת. אז בואו כאן, במרכז המצח.
התנהגות של מפקד או מפקדת מול חיילים בתחושות המגע. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. נועה, מאיפה תקררנו את זה? לא שמעתי. עכשיו עבר? בתחושות המגע. תחושות המגע. כן, במרכזי הבקרה במוח. ואני בודקת אם יש לנו עוד בתחושות המגע. לא. אם נרד לעומק, גם לא. עוד איבר? לא. היבט נוסף. ובהיבט הרביעי, ומה שאנחנו מבקשות. מה שמונע מאיתנו להגשים את מה שאנחנו מבקשות. צד הימני, לא. בפלג גוף אמצעי, לא. אנחנו בתחתון. עד 4, כן. 2, לא. האם זה 3? לא. אנחנו עוד פעם במערכת העיכול. האם אנחנו בפי הטבעת? כן. הרבה פעמים המקום הזה שם, פי הטבעת, החלחולת, המקום שלי, יש שם הרבה כעס, טינה, מקום שקשה לשחרר שם, רגשות שהם קשים לנו. תדר? לא. מחשבה? לא. אנחנו ברגשות. 1, כן, אנחנו בדעת 1. טור ג'? לא. טור ד'? כן. 16? כן. 8? לא. 14? כן. 12? כן. האם זה 10? לא. 11. אוקיי, חסר חוט שדרה. עכשיו בואו נבדוק אם זה כמו שזה חסר חוט שדרה. כן. ואם אנחנו מרגישות שאנחנו חסרות חוט שדרה. כן. אוקיי? ואנחנו מתקפלות מול דברים, אנחנו לא מספיק חזקות, אסרטיביות, שאין לנו את היכולת להשיג את מה שאנחנו רוצות שם. אז בואו נשחרר את זה כאן בין האצבע לאגודל. חסרת חוט שדרה בפי הטבעת. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נבדוק אם יש לנו עוד בפי הטבעת, לא. האם יש היבט נוסף? כן. אנחנו בהיבט החמישי עכשיו. בצד הימני, כן. כל הגוף, לא. אנחנו בעליון, עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, לא. 7, לא. 8, בלוטות המוח. עד 2 בבלוטות המוח, כן. ההיפופיזה, לא. אנחנו בהיפותלמוס. מתופפים את זה במרכז המצח. תדר, כן. בצד הימני, כן. עד 10, לא. עד 15, גם לא. עד 17, כן. אני אסתכל, כן. שזה 16. זה מקום שאנחנו תקועים, נאחזים, אנחנו קשה להיפרד, אוקיי? להתקדם הלאה. בודקים זה שלנו, כן. האם זה בצד הימני? לא. עד 2, לא. האם זה 3? כן. העבר צבוע בוורוד וההווה בשחור. כאילו כל הפעם הוא טוב, מדהים, וההווה, ויכול להיות גם העתיד בעצם, וכזה נראה לא בטוח, לא טוב. בואו נשחרר את זה. כאן. העבר צבוע בוורוד וההווה בשחור, בהיפותלמוס. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. נשתה. נבדוק אם יש לנו עוד בהיפותלמוס. לא. האם יש היבט נוסף? לא, אנחנו באיבר נוסף באותו היבט? כן. אנחנו בהיבט החמישי, אבל עם אותו, אנחנו עדיין באותו היבט, רק עם איבר חדש. כל הגוף? לא. עליון? לא. אמצעי. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? כן. האם זה השדיים? לא, זה הבטן. מקומות שבו אנחנו מחזיקות
הרבה מהרגשות שלנו בעצם. אוקיי, עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, כן. הטבור, כן. עכשיו, הטבור זה מקום שהרבה פעמים יש שם משהו שמטריד אותנו, בסדר, אנחנו רוצות לשחרר משהו שתקוע לנו ואנחנו לא מצליחות. והטבור אנחנו נתופף סביב הטבור. האם זה יהיה תדר? כן. בצד הימני, כן. עד 10, לא. עד 15, כן. עד 13, לא. האם זה 14? גם לא. 15, הולי. כל מיני רגשות כאלה של, עם תדרים נמוכים בעצם, אוקיי? של כעס, טינה, נקמה, תסכול. לא יודעת אם זה שלנו? כן. כלפי עצמנו, כן. כי הרבה פעמים אנחנו אלה שהכי מונות מאיתנו את הדברים, כי אנחנו אלה אם זה אשמה, אם זה כעס, תסכול על עצמנו. לא יודעת אם זה בצד הימני? כן. האם זה 1? לא. האם זה 2? גם. 3, תסכול. בסדר? תסכול כלפי עצמנו שדברים אולי לא כמו שאנחנו רוצות וכולי. בואו סביב הטבור, ממש נתופף ככה. ונגיד, תסכול בטבור, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נבדוק אם יש עוד בטבור, לא. האם יש היבט חדש? כן. אנחנו עכשיו נעבור להיבט השישי. בצד הימני, כן. בכל הגוף, לא. אנחנו פלג גוף עליון. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, לא. אם זה 7, כן. אנחנו במערכת הלימבית, מערכת של הרבה סערת רגשות שם. עד 2, כן. העונה הלימבית, לא. המגדלה. ממש קושי לשלוט על הרגשות שלנו, הרבה כזה סערה, לא שולטות שם. תדר, כן. האם זה בצד הימני? כן. עד 10, לא. עד 15, כן. עד 13, כן. האם זה 11? לא. האם זה 12? לא. גורס. גורס זה כזה של ייאוש, יאללה, לאבד תקווה, אין טעם. זה שלנו? כן. בצד הימני? כן. האם זה הייאוש? לא. זה להרים ידיים? לא. איבוד תקווה. כלפי המצב, כלפי עצמנו כבר. זאת אומרת, זה חלק, זה לא הכל, זה לא שכזה טוב, איבוד תקווה בחיים. אבל זה מול המקום שאנחנו מבקשות עכשיו לשחרר. אז בואו במרכז המצח. איבוד תקווה במגדלה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נבדוק אם יש עוד במגדלה, לא. האם יש היבט נוסף? כן. אז נלך להיבט השביעי. בצד הימני, כן. בכל הגוף, לא. אנחנו בעליון. עד 8, לא. עד 12, כן. עד 10, לא. 11, לא. 12, הצוואר. אם זה הנוקשות שם, אוקיי, תפוס לנו, אנחנו מחזיקות. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, כן. הברידים, לא. הנימים. הנימים בצוואר. בואי נתופף מתחת לכתפיים. נימים קשורים למקום של הזנה, ההסכמה להיות מוזנת, אוקיי? ולא דווקא פיזית, זה גם יכול להיות רגשי, לקבל את מה שאנחנו מבקשות אפילו, אולי שם יש איזשהו משהו אפילו שמפריע. ואנחנו נבדוק האם אנחנו בתדר, כן. בצד הימני, כן, עד 10, לא. עד 15, לא. עד 17, כן. האם זה הניסקל? לא. הורנביל. הורנביל זה מקום שאנחנו דוחים, קשה להתניע לפעולה, יש שם איזו מוטיבציה נמוכה. ואנחנו נבדוק אם זה שלנו, כן, כלפי המצב, אוקיי? בצד הימני, לא. עד 2, כן, מוטיבציה נמוכה, לא. פחד משתק מביצוע המשימה. הרי שינוי, שדברים יקרו, גם אם אנחנו הכי רוצות את זה, זה יכול להיות מאוד מאוד מפחיד. אנחנו לא יודעות מה ואיך וכולי. אז בואו נשחרר מתחת לכתפיים.
פחד משתק מביצוע המשימה, בנימים בצוואר. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נשתה. נבדוק אם יש לנו. איפה היה? מה איפה היה? איזה טיפוף? בנימים בצוואר, אבל איפה הטיפוף? מתחת לכתפיים. תודה. בואו נבדוק אם יש לנו עוד בנימים. לא. האם יש היבט חדש? כן. ואנחנו בהיבט השמיני. בצד הימני, כן. בכל הגוף, לא. עד 8, לא. עד 12, כן. עד 10, לא. אם זה 11, כן. עצבי הפנים. עד 2, כן. העצב העיני, לא. עצב המצח. יש לנו את עצב המצח. אנחנו נתופף במרכז המצח. בסדר? כן. בצד הימני, כן, עד 10 לא, עד 15 לא, עד 17 לא, 18 כן, עם פיישנס. שוב אנחנו שם, אבל בטח עכשיו על משהו אחר. האם זה שלנו? פעם זה לא אנחנו. לכאורה, זה לא כאילו הכל כולנו שם, בסדר? האם זה מישהו אחר כלפינו? לא. אם זה המצב? לא, משהו אחר. זה יכול להיות קשור לרצונות שלנו, שזה משהו אחר, הדמיונות, הרגשות, המחשבות, משהו שם כזה שהוא טו-טו-טו-טו כזה, שיש שם איזה רגזנות וקוצר רוח וכולי. נבדוק אם זה בצד הימני, לא. עד 4, לא. 5, לא. 6, גם לא. 7. רק המשימה חשובה עכשיו, אוקיי? החלק הזה בתוכנו, שאני עכשיו רוצה משהו ורק המשימה חשובה עכשיו, אבל אז מצד אחד זה טוב, אנחנו כאילו על זה. אבל אנחנו יכולים לדרוס ולא לשים לב למה שקורה מסביב, אוקיי? אז זה לבוא ממקום של נחת, של רוגע, רק המשימה חשובה עכשיו זה ממקום של לחץ, של חוסר ביטחון. אנחנו רוצות את זה לשחרר. רק המשימה חשובה עכשיו. המשימה חשובה עכשיו, בעצב המצח. אני בגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. שתי. נבדוק אם יש לנו פה עוד בעצב המצח, לא. אם יש עוד איבר, לא. היבט נוסף. אנחנו בהיבט התשיעי. בצד הימני, כן. בכל הגוף, לא. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, לא. 7, כן. המערכת הלימבית, אמרנו, המערכת של הרגשות הסוערים שם, עד 2, כן. העונה הלימבית, כן. אנחנו בעונה הלימבית, שאנחנו נשחרר במרכז המצח, ונבדוק אם אנחנו בתדר, כן. צד הימני, כן. עד 10, לא. עד 15, לא. עד 17, כן. אני סקה, לא. אנחנו עוד פעם בעונבים. המקום הזה של לדחות את המטלה, הקיפאון מזה, הפחד, האם זה שלנו? כן. צד הימני, כן. עד 2, כן. האם זה 1? לא. 2. נבדוק מה זה. אוקיי, האם זה דחיית מטלות או קיפאון בעשייה? דחיית מטלות? לא. קיפאון בעשייה. אני מאוד רוצה לעשות בשביל זה דברים, אני אפילו יכולה לראות מה צריך בשביל להגשים את הדבר הזה, אבל אני פשוט קופאת, פנימית. אני לא צריכה להזיז את עצמי לזה. אז בואו כאן במרכז המצח. קיפאון בעשייה, בעונה הלימבית. אני בגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נבדוק אם יש כאן עוד. לא, אנחנו נרד לעומק של זה גם. אם יש עוד איבר, לא. היבט נוסף, כן. אנחנו בהיבט העשירי.
שמונע וחוסם להגשים את מה שאנחנו מבקשות בקלות. בצד הימני, כן. בכל הגוף, לא. אנחנו בגוף עליון. עד 8, כן. עד 4, כן. עד 2, כן. האם זה הראש? כן. ראש. עד 6, כן. עד 3, לא. 4, כן. השיער בראש. השיער בראש זה יכול להיות שאנחנו מאבדים את השיער, בסדר? זה יכול להיות שאנחנו מרגישות שיש לנו שם אובדן של משהו. אם זה אובדן של יכולות, אובדן של קשר עם המהות שלנו, עם מה שבאנו להיות פה בעולם. יש שם איזו חסימה מסוימת, רוחנית, נטישת הייעוד, כאלה דברים. ואנחנו נתופף את הראש מעל המצח. בסדר? כן. בצד הימני, כן. עד 10, לא. עד 15, לא. עד 19. עד 17, כן. האם זה אניסקל? כן. עוד פעם, כזה להיאחז בעבר, אוקיי? לחיות את העבר. האם זה שלנו? כן. צד הימני, כן. עד 2, כן. 1. לא 2. בואו נבדוק. הקושי להיפרד מהאנשים, מחפצים. עכשיו, חפצים זה לא חייב להיות חפצים רק פיזיים. זה כל מיני דברים ישנים כאלה, שנמצאים בתוכנו, שקשה לנו להיפרד מהם, למרות שהם מונים וחוסמים ומפריעים לנו בחיים. אוקיי? אז בואו נשחרר. מעל המצח. הקושי להיפרד מחפצים בראש. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. נבדוק אם יש לנו עוד בראש. כן? נועה, סליחה. כן. פספסתי את מה שדיברת על החפצים. אמרתי שהחפצים זה לא חייב להיות רק חפצים פיזיים, מוחשיים. זה הדברים שאנחנו, אפשר להגיד אפילו חפצות בהם, כאילו עדיין. כן? אם זה הרגלים מסוימים, כל מיני רגשות, כל מיני הרגלים, דברים שאנחנו רגילות והם כזה די, אל תלכו מאיתנו למרות שהם כל כך מפריעים, אבל עדיין, הקושי לשחרר אותם. אז כבר אין את הקושי, שחררנו, נכון? אבל אנחנו עכשיו ממשיכות עם עוד תדר בראש. עד 20, כן. עד 12, לא. עד 17, לא. 18 עד 20, 18, לא. 19, לא. 20, מימולוס. בואו נבדוק אם זה שלנו המימולוס הזה, כן. מקום של פחד, אוקיי? צד הימני, כן. 1, לא. 2, לא. 3. ביישנות מוגזמת. אוקיי? מול הרצון להגשים את הדבר הזה, יכול להיות שיש שם איזו ביישנות גדולה. אפילו לרצות את זה, לבקש את זה, להגשים את זה מול אחרים, מול עצמנו. בואו כאן. ביישנות מוגזמת בראש. אני וגופי, בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. זה היה מעל המצח? כן. גם הקודם היה מעל המצח, הקושי להיפרד מחפצים? אוקיי, תודה. ואנחנו נבדוק אם יש עוד בראש. לא. האם יש היבט נוסף? כן. זה היבט 11 עכשיו. בצד הימני, כן. בכל הגוף, לא. העליון פה משחק הרבה, שזה טוב, כי שם זה המקומות האלה במוח, שכזה אנחנו רוצות לעשות הקשרים חדשים. עד 4, לא. עד 8, גם לא. עד 10, לא. 11, לא. 12, לא. אנחנו בגרון. הגרון, היכולת לבטא מה שאנחנו רוצות, מבקשות. עד 9, לא. עד 12, לא. עד 16, כן. עד 14, לא. עד 15. 15. נכון, גם לפני כן היו מתקדימים? אז עכשיו אנחנו בנימים בגרון. בואו נתופף מתחת לכתפיים. תדר, כן. בצד הימני, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 7, לא. 8, לא. 9, לא. 10, קרב אפל. קרב אפל, מקום של כפייתיות ואובססיביות, ויותר מדי לעסוק בפרטים הקטנים וההלקאה הזאת בעצם. שלנו,
כן. בצד הימני, כן. עד 5, כן. עד 3, לא. אם זה 4, לא. 5. דוחה, מגעיל, מקולקל, רקוב, בואו נבדוק. דוחה, לא. האם זה מגעיל? לא. מקולקל? לא. רקוב. בואו נבדוק מה זה הרקוב הזה. זה שלנו כלפי עצמנו, כלפי המצב, כן, כאילו הבקשה הזאת, המצב הזה, שאנחנו רוצות ומבקשות, כאילו יש שם משהו שהוא לא, נגיד נקרא לו לא בלב, לא ממקום טהור נגיד, בהרגשה, זה לא מה שזה באמת ככה. אבל אנחנו יותר מדי שם כזה במין, לא יודעת אם זה כעס על עצמנו, יותר מדי לשים על עצמנו שם דברים לא חיוביים מול זה. ואז מה שזה עושה זה מתרחק מאיתנו, כי אנחנו מרחיקות את זה. בואו נשחרר את התחושה הזאת של הרקוב. אז מתחת לכתפיים, רקובה, בנימים בגרון, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. ואולי כי יש בי תחושה שאני רקובה מבפנים, אז לא מגיע לי להגשים את הדבר הזה. נבדוק אם יש עוד בנימים בגרון, לא. אם יש שם עוד איבר, לא. היבט נוסף. בצד הימני, כן, בכל הגוף, לא. פלג ופלים. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, כן. האם זה המוח הגדול? לא. מרכזי הבקרה במוח. עד 6, כן. עד 3, לא. 4, לא. 5. תנועות רצוניות. אוקיי? התנועות האלה שבהן אנחנו בעצם שולטות. אבל שם אולי יש משהו שאנחנו לא שולטות, אנחנו מרגישות שיש לנו שם איזה משהו שלא בשליטתנו, למרות שלכאורה אמור להיות שם. במרכז המצח, תדר, כן. בצד הימני, לא. עד 29, לא. עד 34, כן. עד 32, לא. וורנט, לא. ווטר ויילט. אוקיי? זה מין כזה להרגיש לא שייך, לא מתחברים. יש שם איזה הרחקה, ניתוק. לא יודעת אם זה שלנו, לא, זה של המצב, כן. כאילו המצב שאנחנו מבקשות שיקרה הוא מבודד, הוא מרוחק, אין לו מקום להיכנס. בואו נבדוק אם זה בצד הימני, לא. עד 3, לא. 4, לא. 5. ובואו נבדוק מה. ב5, מנוכר, לא. האם הוא זר? לא. האם הוא מרוחק? לא. מסתגר? לא. הוא פשוט לא נגיש, עוד יותר גרוע, אוקיי? אני חושבת שהמצב הזה שאנחנו מבקשות הוא לא נגיש. אז בואו נשחרר את זה כאן, למרכז המצח. לא נגיש בתנועות הרצוניות. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. אנחנו נעצור רגע ותכף נמשיך. אני רוצה שאנחנו כן נתחבר. סליחה, נועה, אני לא... יש לנו עושים פה תמה ויש ככה תקלות באינטרנט. לא נגיש איפה? בתנועות הרצוניות, כאן, ואיפה במצח? מרכז המצח. בסדר? כן, תודה. אוקיי. בואו נעצור רגע, ניקח נשימה עמוקה. נעצום את העיניים. ניכנס אל מרחב הלב שם, מול מה שביקשנו שיקרה. בואו נראה אם אנחנו רואות שם. אני עכשיו רוצה רק מול התמונה הוויזואלית. מה אנחנו רואות מול מה שביקשנו שיקרה? זה יכול להיות משהו חיובי מבחינתנו, משהו שהוא פחות חיובי. בואו ניתן לזה רגע מקום.
וממה שיוצא לנו שם, את התמונה הזאת, אנחנו רוצות עכשיו שם את זה לשחרר. לשחרר שם את החלק הזה. אם זה משהו שהוא עדיין תקוע. אם לא, אם אנחנו רואות כזה אותו ממש מתגשם כבר, אז פשוט נמשיך עם כל ההיבטים שעדיין, כל אחת כמובן, מה שלה שם. אנחנו הרי נרפאות כאן כל אחת לחוד כ-one unit ביחד. אנחנו ממשיכות עכשיו. להיבט נוסף. בצד הימני, כן, בכל הגוף, לא, אנחנו בעליון. עד 8, כן, עד 4, לא, עד 6, לא, האם זה 7, לא, אנחנו בבלוטות המוח. עד 2, כן, ההיפופיזה, לא, אנחנו בהיפותלמוס, שאנחנו משחררות במרכז המצח. בסדר? כן. הצד הימני, לא, עד 29, כן, עד 24, לא. עד 27, לא, 28, כן. סקלרנטוס. סקלרנטוס זה כזה אמביוולנטיות, לקפוץ מדבר מדבר, לא להתחייב שם, לא להיות במקום שאני, יאללה, על זה. בואו נבדוק אם זה שלנו, כן, בצד הימני, כן. האם זה חוסר עקביות? לא. הקושי לבחור בין דברים? לא. זה הכן אבל. כן, כן, אני רוצה את זה, כן, אני רוצה להגשים את זה, אבל, ואז אני מוצאת את כל התירוצים, למה? שזה לא אולי לא מגיע לי, או למה שזה לא יקרה, אבל, בואו נשחרר את האבל הזה. בואו, במרכז המצח. כן, אבל, בהיפותלמוס, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. ונבדוק אם יש לנו עוד בהיפותלמוס, לא. האם יש היבט נוסף? כן. בצד הימני, כן. בכל הגוף, לא. אנחנו בעליון. עד 8, לא. עד 12, כן. עד 10, כן. האם זה הפנים? לא. אנחנו בעצמות הפנים. עצמות הפנים, מקום שחשוף כזה כאילו לחבלות, לפגיעות. עד 4, כן. עד 2, לא. עצמות האף, כן. ששני הצדדים, כן. על עצמות האף, אנחנו נתופף את זה מתחת לאף. האם זה יהיה תדר? כן. בצד הימני? לא. עד 29? לא. עד 34? כן. 32? כן. האם זה 30? לא. 31? לא. ב-32. וין. זה של השתלטנות, של תוקפנות, מוליכים נגד הרצון, אוקיי? יש שם איזה משהו שהוא כפייה, חובה לציין. לא יודעים, זה אנחנו? לא. כלפינו אחרים? לא. אם זה המצב שכופה? לא. משהו אחר. זה יכול להיות דרך אגב, אמונות שלנו, מחשבות שלנו, דברים שמשתלטים נגד הרצון שלנו, מה שאנחנו מבקשות שבאמת יקרה. בצד הימני, לא. עד 3, כן. האם זה 1? לא. 2? לא. 3. כיפוף ידיים? לא. כפייה. אוקיי? כפייה של מה שזה לא יהיה, אם זה אמרנו המחשבות, אמונות וכאלה שכופים את עצמם עלינו. אז בואו עכשיו מתחת לאף, סליחה, ואנחנו נתופף ונגיד, כפייה בעצמות האף, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק.